תגידו, זה יהיה הזוי אם אני נהג הביתה? כאילו, יראו אותי ברחוב וזה, זה יהיה מגניב. שאני לא שתיתי בכלל? לא. איקס, איזו התנהגות. בואלה, זה לא התנהגות בכלל. ללכת? מה, לא שתיתי? יאללה, צ'ייסר עכשיו אחד. אחד קטן, בשביל לנו. רגע, אבל אני נוהגת. אה, שים לה מים. מה, דיברתי שטויות? לא. נכון? לא דיבר שטויות, נשמע מלכי. אמנם לחץ וזה, יפה, נכון? דללה! יפה! בואנה, עוד שבוע. מתחיל להזיע. תשמע, אני מתחיל להרגיש אבל לחץ. יש תזוזה. איפה יש? יש תזוזה. מה לא, זה נהיה יותר טוב? לא. איפה יש? איפה יש? נראה לי... אופ, אופ, אופ. אוי, דללה! אני ראיתי את האש, לא? בסדר, עדיין. איך הוא מתרגש? שקרה עליו. איך הוא מתרגש, הוא בלחץ, הוא מתרגש. צריך לשמור עליו שלא יזיל דמעה. בטח שהוא יזיל, בדוק. ג'וני הכי בוכה בארץ, בדוק. בדוק, על מה שאת רוצה, אם ברבת איתך, הוא בוכה. גם אני מאמינה. לא, לא, אני לא אבקיע. ג'וני לא אבקיע, אם הוא בוכה, אחי, ראית אותו פעם זה? זה הדבר הכי מגיע שראית בחיים שלך. כל הזקן שלו, אחי, ככה, מסריח, ננה וזה. הוא לא מאוד צורק אותו. הוא יודע, אני כאילו עכשיו לא רואה אותי מדי גדם. לא, הוא לגמרי בכן. אבל בכזה טוב, בכזה טוב. ברור. מרגש. אם יהיה בכי, זה לא יהיה בכי של עיקום פרצוף, זה יהיה אולי איזה שתי דמעות. מה, אני אגדיל את הזקן בקופה? תן לי למה אתה נורמלי. נזלת, ככה, מטפטף, אחי, מסריח. בקיצור, בסופו של דבר, הוא כבש אותי בזה שהוא ניגן לי בגיטרה, בטלפון. זה קצת טוב. זה דייט שני. האמת היא, אתם ממש צעירים פה. כן? כאילו, כן, מסתכלים על זה, זה כזה השתנה לשבועה. זה אהבה, ומחכים לבואה. אין האתמול העתיד, אין האוצר לתחתית. אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה. ומחכים לבואה. אין הבלבול האסון, תדעו שיש פתרון. קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, יש לה אהבה. לחיים! לחיים! חמודות יקרות! יהיה לנו יום כיפי! וקרלוס לא מבין כל השבוע מה קורה. הוא לא מקבל את אותו יחס מבולבר. לא מבין את התודה לך. כל הקהל נגמר. הדייט הראשון, אני באתי עם אותו נורמלי וזה, קבענו בחוף. הוא בא לי, ג'ון אוהב לי עוד רחמים ישנים. הוא בא לי עם איזה רנו שנת 2000, ידנית, בלי חלונות, החלונות לא עובדים. הוא נוסע לי ככה, אמרתי, וואו, וואו, רק שלא יצא לי עכשיו איזה... איך שירד מאות, אמרתי, וואו, אלוהים, בירכת אותי. חמוד כזה, כן? שני שלי, אהבה שלי. היום זה היום שלנו. אני מקווה שנהנה. מה? תשים את הרמקול בחוץ. למה אני לא רואה את הסדנה? יו, ג'וני תלש, רצף. מה, ג'וני מוריד לחצים? כן, משחרר קומפרסיה. התרגשנו, סיפרנו קצת סיפורים. היה כיף, אני מת לראות אותה כבר.
again. Take me back to the night we met. Then that I can't tell myself what the hell I'm supposed to do. Then that I can't tell myself not to ride along with you. I had all and then most of you, some and now none of you. Take me back to the night we met. I don't know what I'm supposed to do, haunted by the ghost of you. Well, take me back. המכונן קרה איפשהו בחוף הים בראשון, היא מבחינה כבר בבליטה מתוך הכיס והלב שלה פועם כמו אוגר, ואז הוא שואל אותה, שני אתי נשאי לי? אז גבירותיי ורבותיי, היא באה עד לגרון חנוק מדמעות והתרגשות, שני ענתה כן! אז ככה, אנחנו נעבור לסיכום. אז ככה. אימאלה, אני בעננים, אני לא יכולה להסביר לכם את רמת האושר. האושר התחיל ברגע שנכנסתי לגני הצבי. לפני כן, עזבו אתכם ליום צילומים, סתם מעייף. טוב, הוא לוחץ לי על היד שאני לא אדבר שטויות. רק שתדע לך שהסתבכת, אם היא מתחילה לדבר, זה לא מורא. אני חופרת, נכון. אבל תשמעו, אנחנו נשואים, תראה להם שאנחנו נשואים. זה מתאים לו לצמידים של הודו. שלא יגיד לי, אני מוריד את הטבעת. והיא לא שתתה אפילו צ'ייסר. אני פשוט בהיי ובאנרגיה. אל תשיפו להיות בעריכה. והיא לא שתתה אפילו צ'ייסר. אתה מאושר? קודם כל אני מאושרת. זהו. אבל לא צריך להיות קיצ'ים עכשיו.